את החדר ועבר לישון מחוץ על הדשא כדי לקום מוקדם מבלי להעיר את החברים. וואו, הוא היה ממש צדיק. לאבותינו ולנו נתן אותה האל. את ארצנו אנו אוהבים ומבקשים ממך אלוקים. אנו השם שבמרומים. שמע את תפילת ילדיך אבקים, אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. חגן עליה בעזרת חסדך, ורחוץ עליה צופת שלומך, חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו והנפילם, אלוקנו ישועה ועצרת ניצחון תאחרן ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה.